שזה משהו מלחיץ? להיות פה ולדעת שאתה עלול להתעכב, זה גם יכול להיגמר באלימות. כן, אבל אתה יודע שאתה נלחם על הבית. אין לך ברירה, זאת אומרת, אתה לא, אין לך פה זכות בחירה. או שאתה עוזב, או שאתה שומר על זה. כשאומרים חקלאי מתכוונים לשמעון מנחם. הוא בן 60, גר במושב חזון שבגליל, עובד קשה בימים כדי לפרנס את אשתו וששת ילדיו, לול מטילות, איטליז קטן ו-220 ראש בקר. ובלילות הוא ישן בשטח, שומר על הפרנסה. אז או שאתה תעשה את המחיצה ותעשה את הבילון, או שתפרק אותו לגמרי ותעשה בילון רגיש. שחררתי מצהל נטו בשביל הדבר הזה. רק להיות פה, להיות חקלאי מלא ולהיות פה ולחזק את הדבר הזה. כי זה הולך ודועך. לא כל אחד יכול לעשות, לא כל אחד יכול לשרוד את, את הדברים האלה שהחקלאים עוברים בעצם. ומה שקשה, מה שאסור, מושך אותך יותר. אתה מאחל לו חיים כמו שלך? לא, האמת לא, כי אנחנו עברנו פה שנים מאוד קשות. אם לא יהיה שינוי במדינה, במדיניות של החקלאי שהוא בעצם לעצמו בשטח, כמוני, שאני כבר, השינה ברכב זה דרך חיים, ממש דרך חיים. אז אני לא רוצה שהוא יישם ברכב גם. מה קורה שלמה? ועדיין זה נשמע לי הזיה, שאתה, זה נראה לך ברור, אתה מדבר כאילו זה ברור מאליו, שאתה ביום עובד, בלילה שומר. בהתחלה היה לי מאוד בעיות גם במשפחה, כאילו, עם כל העניין הזה שאני יוצא כל לילה לשמור עד הבוקר, ולי היה קשה מאוד מבחינה פיזית. הייתה לי, היה לי שתי ברירות, או שאני הולך לבית ללישון ולחזור למשפחה ולעזוב את הבקר והבקר ילך לעזאזל, או שאני נשאר עם הבקר וממשיך לקיים את העדר פה ולהמשיך להחזיק את האדמות. אם הייתי שיותר קר אני שם את הדרידון. ככה הערב כמו הערב אני שם את השמחה הזאת, זה מספיק. איך חיים ככה? זה צריך להתרגל לזה. לקח לי הרבה שנים להתרגל לזה. גם אנשים לא מבינים איך אני ישן על הכיסא. כמה שנים אתה כבר ככה ישן באוטו? משנת 84, 5, משהו כזה. כיסא תרגשו. תגיד, ניסו לסחוט אותך? פרוטקשן? הרבה. מוטי, אתה גם ישן עם העדר? איך? אתה גם ישן עם העדר? כן, אני ישן עם העדר בצד השני. למה? איך מצליחים לחיות ככה? איך אתה מתפקד? אי אפשר גם לעבוד ביום, וגם לשמור בלילה, וגם לא לראות את המשפחה, וזה עניין של זמן עד שהם סוגרים את הבסטה. אגב, אני כמעט לא מכיר חקלאים במצבים האלה, שרוצים שהילדים שלהם יהיו חקלאים. וכשאני מסתכל על הדור המשך, על הדור הבא, זה נראה שזה, שהחקלאות הולכת לקראת קריסה. בשבועות האחרונים נושא הפשיעה החקלאית עלה לכותרות ביתר סט. אבל מה שחדש לצרכני התקשורת בישראל, הוא מציאות חיים עגומה בעבור רבים בארץ. לאור התגברות התופעה, בקיבוצים בגליל חידשו לאחרונה את המושג שומר לילה. יש ירידה, טפו, הרבה זמן בגלל הנוכחות שלנו, זה אין פה באזור שלנו, בקיבוץ, אין איזה אירועים חריגים. תפיסות לא, לא יודע אם אני רוצה לתפוס, אני יודע גם שרוצה למנוע. כמה מפגשים היו לך פה עם עבריינים? המון. אני לא יכול להגיד, את זה בזה, אבל המון, המון. גם פיזית, גם החזרנו עגלים שגנבו, וגם הברחנו גנבים, תפסנו אותם תוך כדי מרדף, כל מיני. השבועות הקרובים הם קריטיים בעבור שמעון ומשפחתו. זה סייעה של עונת ההמלטות, וכל עגל הוא מטרה קלה לגניבה. זה קורה במקביל לימי הרמדאן, שבהם מדי שנה גניבות הבקר עולות. מתי שהמדינה תתייחס לחקלאים כאל לפשיעה החקלאית, כאל משהו שהוא בעצם משהו קיומי למדינה. היום בשבילי, לחקלאי. מחר זה יהיה גם למדינה, זאת אומרת, כי אם החקלאי ימות והאדמה תלך, זה האדמה של המדינה. אז המדינה בעצם יהיה לה בעיה יותר קשה. היא צריכה להבין שהיא צריכה לפתור את הבעיה לפני ולא בסוף.